קטנה שלא הייתה לה כל התייחסות באמצעי התקשורת צריכה הייתה להדיר שינה מעינינו. נשמעו את הכותרת. הפרקליטות, תקשיב אותו, מבקשת לגזור על העיתונאית לורי שם טוב 12 שנות מאסר. האם אי פעם שמעתם על עיתונאי במדינת ישראל שישב יום אחד בכלא? שבכלל נעצר? לפחות על העבודה העיתונאית שלו? לא, אתם לא שמעתם, כי זה מעולם לא קרה. אז מה עשתה העיתונאית לורי שם טוב שהפרקליטות מבקשת לגזור עליה 12 שנות מאסר, וזה עוד אחרי שנתיים שישבה במעצר ללא משפט? דיברתי על זה בעבר. קחו כיסא ותשבו. האשמה של לורי שם טוב היא שהיא השמיצה עובדי ציבור והדליפה כתבי אישום. אתם שומעים נכון, זו אשמה, וזה העונש הפרקליטות רוצה לגזור עליה. והמעניין הוא שכל אנשי התקשורת לא מרימים קול זעקה, ולמעשה הם די תומכים בצעדי הפרקליטות. שלא תבינו לא נכון, אני לא בא לתמוך במעשים של לורי שם טוב, אני לא בעד לפגוע בעובדי ציבור, להשמיץ ולהעליב אותם. אבל אני בא לשים סימן שאלה גדול ואימתני, שהרי עיתונאים רבים עושים את זה, משמיצים עובדי ציבור ונבחרים, חושפים עליהם דברים, מדליפים הקלטות מחדרי חקירות, וביניהם הכאלה שממש משפילות ומבזות את הנחקר ובני משפחתו, וגם מדליפים כתבי אישום, ביניהם כאלה שיש בהם פגיעה חמורה בקטינים. אז איך זה שעיתונאים ידועים ופורסמים מקבלים פרסים על הדברים האלה, על החשיפות האלה, על ההדלפות האלה, ואילו לא רשם טוב שכולה כותבת ברשת החברתית, איזה בלוג של 200 איש, הולכת לעונש של 12 שנות מאסר? מה הסיפור כאן? האמת היא שהסיפור של לורי שם טוב נוגע לכל אחד מאיתנו, מפני שהוא שופך אור על המציאות שאנו חיים בה, המציאות שמוסתרת מאיתנו בחוכמה, בתבונה וברמומיות. לכאורה אנחנו במדינה חופשית, בה מותר לכל אחד לחשוב, להתבטא ולפרסם כל מה שנראה לו. אבל האמת שאנחנו חיים במדינה עם שלטון דיקטטורי כוחני, שאין בו חופש עיתונות, אין בו חופש ביטוי, אין בו צדק ואין בו חירות. אתה יכול לחשוף ולפרסם ככל העולה על רוחה, אבל רק בתנאי שהדברים שאתה כותב תואמים לרוחם של השוטים בפועל, שהם אנשי המשפט והפרקליטות. ברגע שתכתוב משהו, תחשוף משהו נגדם, אתה בסכנה גדולה של חקירות, מעצר ללא משפט, מסר ארוך, שיימינג, שהוא לפעמים לא פחות מעונש מוות. הם יודעים היטב כיצד לשלוט על אנשים.